בימים אלה תלויה ועומדת בבגץ עתירה להריסת מתחם חאן אל אחמר, כולל בית הספר של קהילת השבט הבדואי ג'הלין, בדרך היורדת מירושלים לים המלח. אנשי הג'הלין שבעבודת כפיים הקימו יש מאין, יצרו קהילה של משפחות החיות בכבוד, בצורה כפרית, ואף הקימו לפני עשור בית ספר ראשון העשוי מבוץ וצמיגים, המאפשר לילדי השבט חינוך ראוי, לא הם זכאים. בתחילת שנות ה-50 גורש השבט מהנגב והתיישב באזור מדבר יהודה, שהיה באותה עת בשליטה ירדנית, בהסכמת תושבי כפר ענתה, שהיו אז בעלי הקרקעות. לאחר מלחמת ששת הימים הכריזה המדינה על אדמות אלה אדמות מדינה, ובהמשך נבנו עליהם יישובי גוש אדומים, כפר אדומים, אלון ונופי פרט. הבדואים כבר היו שם, וחאן אל אחמר גדל בהדרגה בהתאם לגידול הטבעי של תושביו. בית הספר, כמו גם היישוב כולו, נתונים כיום בסכנת הריסה. בספטמבר 2017 הודיעה המדינה לבגץ שהיא מתכוונת להרוס את בית הספר עד יוני 2018, ובמקביל להרוס את בתיהן של עשרות המשפחות הגרות מסביבו ולהעבירן למתחם רחוק הנמצא צמוד לאזור העירוני של אבו דיס, אזור שהפלסטינים טוענים כי אין לבדואים כל זכות בו. גם הבדואים אינם מעוניינים במתחם זה, שיגדע את פרנסתם מראיית צון וישנה באחת את צורת המחיה הקהילתית כפרית לפי החיו עשרות שנים. מישהו ימצא לנו מקום לעשות כבר בין הקרקע בין השמה יותר טוב. למה זה אומר לך, זה לא שלך, הצד שלכם שאומר לך, זה לא ש... אתה לא חוקי, אתה כל השטויות הזאת, והצד השני אומר לך, זה הקרקע שלי, אסור לך לבוא. הריסת בית הספר אף תפגע בזכות יתר ילדי הבדואים באזור ללימודים. בני השבט מבקשים להישאר במקומם, או לכל הפחות להגיע עמם לפתרון ראוי וצודק, המבוסס על הידברות והסכמה. אולם המדינה הודיעה לבגץ כי לא תסכים להידברות, אלא רק על חלופת אבו דיס שהונחתה באופן חד צדדי. גם תושבים מכפר אדומים הבינו את חוסר הצדק והתגייסו לעזור לשכנים לקידום השלום והשכנות. למה בעצם בשמי רוצים להרוס? הם לא אויב שלנו. הם יושבים פה... וחיים את החיים שלהם, וכולם בכפר אדומים מכירים את עיד. לאחר שיחות עומק, השכנים מאמינים כי ניתן למצוא הסדר הולם, תוך הכרה בזכויותיהם הוותיקות של בני השבט בקרקע, ותוך הידברות אמיתית עמם, כשווה זכויות.